השערים האלה. הוא רוצה לראות את הזכנים האלה באמיתי. באמיתי. רוצה לראות אותם באמיתי. אני ראינו את זה. והנה, והנסיך חובר ככה. קורא לכל הנשים בממלכה, תקרא לכל הנשים. לא רואים. אה, הבאתי. בדיוק, נשים, מיכאל. ואז מגיעה אחת מהן. יאללה, מיכאל, בכיף. אז הנה, שמה לה כיסוסית, ככה פרחים על עצמה, ושמה לה עוד כתר פרחים נחמד. בקיצור, הנה כיסוסית שלנו. עומדת בשורה עם כל האנשים, הנה, תעמוד בשורה עם כל האנשים. הולך הנסיך לפני כל האנשים, וככה. עומר, אתה צריך ללכת לפני האנשים. רגע. הנה, בוא תעמוד. צילמת כאילו, בווידאו? רגע. יאללה, הנסיך הולך בין אנשים. איזה, זו הנסיכה? יאללה, איזה נסיך. ושהוא מתעכב ליד אחת וקצת מדבר איתה, כנראה הוא לא בוחר בה. אז הנה, תדבר איתי קצת, לא נורא. לא נורא. תדבר איתי קצת. אהלן, בסדר, מה העניינים? לא מתלהם, ממשיך לבא, וככה הוא מגיע לכיסוסית, נעמד מול כיסוסית. אבל אני מזכיר לכם, כיסוסית ברגע שהיא מתרגשת, מה קורה לה? היא פוזלת. קצת פוזלת. ואז חשבה כיסוסית שהנסיך עומד בכלל מול מישהי אחרת. וואי, כיסוסית לקחה את זה קשה. מה היא עשתה? התחילה לרוץ מחוץ לארמון, התחילה לרוץ, כאילו יש לה איזה תוואי גביבון אחרים מחוץ, והנסיך רץ אחריה בדיוק ככה, נפלאה, אין. ואז מגיעה כיסוסית לצוק, וקופצת מהצוק כלפי מטה, ואני רואה את זה ואומר, לא, הוא בטיח. אני רוצה שאת תתחכנו את זה, אין לו חרבון ענקי. איפה יאיר לבול? זה בדיוק.